טוב, אז חבר'ה, הנה שוב פעם פוץ', ועכשיו אני לא מסבירה עליה דברים, אני רק צריכה שאתם תעזרו לי. תכתבו לי בתגובות מה אפשר שאני אלמד אתכם, מה אוגרים, מה אוגרים כמו שלי, לא בדיוק כמו שלי, לא יודעת, תנסו את זה על האוגרים שלכם, כמו שלימדתי איך להגיד לאוגר לעצור, אז תלמדו בדיוק את האוגרים שלכם. תרשמו לי בתגובות על מה אתם רוצים שאני אלמד, ואני אלמד. אבל נבדוק את כל התגובות שלכם, נו, אחר כך אני אגיד אם אפשר ללמד אותם את זה או אי אפשר, כי יש דברים שאי אפשר ויש דברים שאפשר. רוצה לשבת איתי? אז ביי.